כן. אוקיי. עכשיו, אוקיי, בסדר. זה מקליט, אוקיי, יחיאל. אז אנחנו מתחילים באיחור של איזה 10 דקות. בפעם הבאה, כשניפגש 5:45, דבר ראשון, נמצא את הכפתור כדי שב6 נוכל להקליט. היום זוהי פגישה בזום של לרן יידיש אונליין, פגישה מספר 105. ותגידו לי התאריך, היום זה? 9/6. היום זה 9 ביוני 2021, ואנחנו נמצאים באמצע קריאת פואמה של ביאליק, של חיים נחמן ביאליק, Das letzte Wort ביידיש, ולפני שהתחלנו להקליט, שוחחנו עם יאיר ועם שלמה על כך שכאשר שלמה שאל בפגישה הקודמת שאלה שמאוד מצא חן בעיניי, כי היא עוזרת לי להיכנס לעניין של הפרודיה כז'אנר הומוריסטי ביידיש. שלמה שאל איך אפשר לעשות פרודיה מדבר רציני ועצוב כמו Das letzte Wort של ביאליק. ואז אני אמרתי שבעקבות השאלה של שלמה, אני מחליט שכאשר נגמור לקרוא את Das letzte Wort, הדבר הראשון שנעשה, אני אבקש מטובה לשלוח לשלמה או לכולכם את המאמר שאותו הזכרתי בפעם שעברה, המאמר של דר טונקלר על הפרודיה ביידיש, על תולדות הפרודיה ביידיש ובעברית. ובפעם שעברה אמרנו שהמאמר הזה הוא מאמר אקדמי לכל דבר, ודר טונקלר מסביר את ההיסטוריה ואת הז'אנר הזה, הז'אנר ההומוריסטי שנקרא פרודיה בספרות יידיש ובספרות עברית. עכשיו, לפני שהתחלנו להקליט, ואני חוזר על זה עכשיו, אני ממליץ לכולכם, אם אתם מעוניינים קצת להכיר יותר את המהות, את האופי של הז'אנר ההומוריסטי הזה שנקרא פרודיה, אני ממליץ לכם לקרוא את המאמר שאני כתבתי על הפרודיה ביידיש, והוא נמצא בספר ששלחתי לכם, החוש השביעי. יש שם פרק, הרי החוש השביעי מדבר על הומור יהודי, אז יש שם פרק על הפרודיה ביידיש. וזה יהיה מין מבוא למאמר של דר טונקלר שאשלח לכם בקרוב, איפה שהוא מסביר את תולדות הפרודיה היהודית ב400 השנים האחרונות. יש לפרודיה בספרות עברית ובספרות יידיש היסטוריה ארוכה מאוד. וכאשר שלמה אמר פרודיה, קישון, אני מיד הגפתי ואמרתי, אנחנו מדברים פה על ז'אנר של הומור יהודי עתיק ביותר, של מאות בשנים. והראיה, ההוכחה לכך היא שכבר ב-1907, לפני 114 שנה, פורסם מחקר של ישראל דוידזון, חוקר בארצות הברית, על הפרודיה היהודית, איפה שהוא מתאר וחוקר 500 פרודיות של הספרות העברית,
ב-1907, רבותיי. ומבחינה זאת אני חושב שכאשר נקרא את הפרודיות, או את הפרודיה של דר טונקלר על דוסלץ תיבות, לפחות נכיר קצת יותר את הז'אנר הזה. לפני שהתחלנו להקליט, אני הזכרתי שהעניין הזה של חיקויים הומוריסטיים, או של הסגנון של טקסט מקודש, או של התוכן, או של שני הדברים ביחד, אלה דברים שמקורם כבר בפורים שפיל, כן? איפה שיש לנו אחת המסורות של פורים, זה שמעמידים מה שקראו הפורים רוב, רב של פורים שהוא נותן הרצאה כרב, אבל בצורה הומוריסטית. עכשיו היום, לפני שהתחלנו להקליט, שלמה אמר לנו, לי, משהו שלא ידעתי, ואני אבקש ממנו שיסביר לנו יותר. הוא אמר שהוא בעצמו היה פורים רוב. אז שלמה, מתי זה קרה? באיזה מסגרת? לא, קודם כל, אני למדתי במדרשיית נועם בפרדס חנה. עכשיו, המדרשייה הזאת הייתה ישיבה תיכונית, והיא הייתה פרויקט הדגל של תנועת המזרחי. היא הייתה ברמה מאוד גבוהה, הן מבחינת רמת הלימודים, והן מבחינת הילדים שהמדרשייה הזאת קיבלה. כמה שנים למדת שם? 2. באיזה רמה? 5ית ו6ית. של התיכון? תיכון, כן. ושם ב6ית הייתי פורים רב, אני לא זוכר, אמרתי כמה דברי ליצנות, לא משהו שאני יכול, אתה יודע, להנחיל לדורות הבאים, לא. בסדר. אבל צחקנו על המורים, על המוסד, אבל לא בצורה מעליבה, אלא בצורה מתונה. כן. האיש שעמד בראש המוסד היה איש יקר בשם הרב יגל, שהוא היה אישיות חינוכית מאוד בולטת, הוא נפטר לפני כמה שנים, כן. וזה הסיפור. אוקיי, זה סיפור שממנו אני למד לפחות, שהרי אתה הוכחה חיה שהמסורת הזאת ממשיכה להתקיים. בוודאי. בישיבת חברון אני חושב עד היום יש פורים רב. ודאי. אז מה שאני למד מן העניין הזה, הוא שהעניין אומנם מתחיל בפורים, כי זוהי יום בשנה איפה שהכל הפוך, אבל העסק ממשיך ונמשך מתוך איזשהו יצר ב-DNA של התרבות היהודית, לא לקחת ברצינות כל דבר, אפילו אם הוא רציני, לראות גם את הצד השני של הפן של הרצינות. וזה זלג גם לספרות העברית במשך הדורות, ואני הזכרתי לפני שהתחלנו להקליט, שאפילו אצל ישעיהו הנביא, אם אני זוכר, יש חוכה והתלולה שהנביא עושה על עבודת האלילים. כרגע אני לא יכול לצטט את הפסוקים, אבל הוא שם עושה ממש צחוק מהסגידה לאלילי עץ, כן? ומכל ההתייחסות לאלילים עשויים מעץ כאילו הם אלוהים. זאת אומרת, כבר בתנ"ך יש לנו דברים כאלה, ואני מביא את זה כל כך רחוק, מכיוון שזה נמשך במשך כל הדורות. והזכרתי לפני שהקלטנו את אפרים דוידזון. אפרים דוידזון, שהזכרתי אותו פעם או פעמיים, הוא הוציא אנתולוגיה בשם, איך הוא קרא לאנתולוגיה? שחוק
פינו, שחוק פינו, וזוהי אנתולוגיה של יותר מ-1,700 קטעים מכל הספרות היהודית, מהתנ"ך ועד לפלמ"ח, קטעים הומוריסטיים, גם מהתנ"ך, וגם מהמשנה, וגם מהתלמוד, וגם מהספרות החסידית, וגם מספרות שאלות ותשובות, כל הקשת, וגם מתקופת ההשכלה, וגם מהספרות העברית. הוא מזכיר באנתולוגיה הזאת גם סופרים דו-לשוניים שכתבו גם ביידיש, אבל לטעמי הוא רק מזכיר, אבל הוא לא מביא דוגמאות. ואפשר בתוך המחקר של הפרודיה הספרותית וההומור היהודי בספרות יידיש, אפשר להביא הרבה דוגמאות מאותם אנשים שהוא מזכיר, אפרים דוידסון באנתולוגיה שלו, על הספרות העברית. בכלל, אני אומר, ב-1965, תזכרו את התאריך הזה, ואני כבר הזכרתי את זה פעם בהקשר אחר, ב-1965, לפני 50 וכמה שנים, ברגע שבמפעל מנדלה באוניברסיטה העברית, פרופסור שמואל ורסס ופרופסור שמרוק, ביחד עם פרופסור דוב סדן, החליטו לפתוח שנה קודם, ב-64, את מפעל מנדלה מוכר ספרים, והחליטו להוציא את כל כתביו של שלום יעקב אברמוביץ', מנדלה מוכר ספרים, גם בעברית וגם ביידיש. בפעם הראשונה בתולדות התרבות היהודית והמחקר היהודי, היו אנשי אוניברסיטה באוניברסיטה העברית, שהחליטו שסופר דו-לשוני, שכותב ביידיש ובעברית, לא שומעים אותך. יחיאל, נעלמת. אפשר להמשיך? לא נעלמתי. כן, עכשיו בסדר. ההפרעה תיפסק. אז הם החליטו שסופר דו-לשוני בתרבות היהודית, צריך לחקור אותו בקשר בין שתי השפות שהוא כותב. והזכרתי בזמנו שעד 1965, עד שהופיעה הביבליוגרפיה מלאה של כל כתבי מנדלה מוכר ספרים בשתי השפות, חקרו את מנדלה או כסופר עברי בנפרד, או כסופר יידיש בנפרד. ולכן אני אומר שגם בחקר ההומור היהודי, הגיע הזמן לחקור את ההומור בתרבות היהודית, גם מתוך טקסטים של הומור יהודי בעברית, וגם מטקסטים בהומור יהודי ביידיש, ואם זה אותו סופר שכותב הומור בשתי השפות, אז הקשר בין שני הדברים. טוב. אנחנו חוזרים, אנחנו במחצית השנייה של דוסלץ תיבות. שלמה, תגיד לנו באיזה עמוד ואיזה שורה. בפעם האחרונה, בפעם שעברה, קראנו את הטקסט, אבל לא תרגמנו את אותו בית. איפה זה? אולי בלה זוכרת? אני לא הייתי בשיעור האחרון. לא. נכון, לא הייתי. אז שלמה. מי שרושם את זה בהארד קופי זה יאיר. יאיר, אתה אנחנו זוכר? גמרנו עד הבית האחרון של העמוד 75, וצריכים להתחיל עם איך שליס אוי. איזה שורה מלמעלה או מלמטה? זה 6 שורות מלמטה, דף 75. זאת אומרת, עמוד 75, שורה שישית מלמטה. נכון.
ומכיוון שבלה באמת לא הייתה, אז אולי ניתן לה את הכבוד לקרוא את הבית הזה. כי עוד לא תראה. Ich schließ euch Leben Macht und Yomim Fried will ich zergeben. רגע, אני שואל, יאיר, זה מה שקראנו אז? כן. לא, זה מה שלא, לא, זה עוד לא קראנו. אבל בפעם שעברה קראנו בית שלם, אך לא תרגמנו אותו. אז מהו הבית שכן קראנו? Ich los Arois Azun von Recht. זה בית אחד קודם. כן. Ich los Arois Azun von Recht. אז איזו שורה זה מן הסוף? זה מי טוב זה 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. עמוד 75, שורה 16 מלמטה. בלה, בבקשה. יכלוז הרויס. בלה, את רואה את הטקסט? כן, כן. בבקשה. קוראים את כל הבית ואחר כך מתרגם. כן. Okay. Ich lose Reus Azun von Recht und will die Welt mit Licht begießen. Nur ihr allein wird bleiben Knecht und wird kein Tropfen Licht genießen. Und Blinderheit mit Sinn und Tächter wird ihr herumläufen versammt. Ahin aher vertausend Meil und betten chalischen Astral. Nur euch begegnet a Gelächter, wohin ihr kommt, hat ihr versammt. עד פה. כן. בלה, את זוכרת שקראת את זה כשכן היית? לא. לא. אז אנחנו במקום הנכון. בבקשה, שורה ראשונה. Ich lose Reus Azun von Recht. אני מאפשר לשמש... רגע, בלה, מהו הפועל? הרויס לוזן. ומה התרגום של הפועל הזה? לאפשר, להוציא. הרויס לוזן לשחרר, לתת לצאת, לשחרר. לשחרר, אוקיי. אני מוציא, אני משחרר, כן. אזון פון רכט. כן. אזון כאן הכוונה לשמש. נכון. פון רכט מימין? רכט זה ימין, אבל כאן לפי הקונטקסט... אמרת זה חוק. זה חוק. זה מה שאתה אמרת אז. רכט זה גם חוק. זה מה שבספרדית אומרים דרצ'ו. דרצ'ו זה ימין, אבל זה גם גוף של חוקים. דלו. כן, אומרים גיריכט. גיריכט זה משפט. זה בא גם מרכט. עכשיו, השורה הזאת, אני רוצה למקם אותה בתוך הקונטקסט של כל הפואמה. אנחנו עכשיו במחצית השנייה של הפואמה, אשר זה התחיל, המחצית השנייה, התחילה בכך שאלוהים, שביאליק אומר, ואלוהים פנה אליי לומר. זאת אומרת, במחצית השנייה, אחרי שביאליק מתאר את המצב שהעם לא רוצה לשמוע את דבר אלוהים, את מה שביאליק מתאר לגבי מצבו של העם, מצבו הפסיבי, מצבו שהולך ומדרדר, מתחיל ביאליק עכשיו בשם אלוהים את התוכחה. אלוהים עכשיו בעצם בעקבות זה שהעם טרק את הדלת לנביא, אלוהים מתחיל לייסר את העם בצורה קשה ביותר. וכל השורות שיבואו עכשיו, בבית או שניים שיבואו, זה תוכחה
קשה ביותר. ואז אלוהים אומר, אני עכשיו פועל בצורה כזאת, מולכם, שאתם לא רוצים לקבל את דברי הנביא. אני משחרר שמש של חוק, של אופלו, כמו שאנה אומרת. שורה שנייה. Und weil die Welt mit Licht begießen. כן. ואשפוך אור על העולם. כן, התרגום הוא בסדר, אני רק רוצה לדייק עם המילה בגיסן. ול בגיסן, איך היית מתרגמת את זה יותר מדויק? מתוך ניתוח הפועל, כן? גיסן זה לשפוך, הפרפיקס בא עושה משהו לשפיכה הזאת. אולי בבת אחת, באופן קרוב. פתאומי? איך באופן? אציף, אני אציף. נכון. אוקיי. למה אנחנו מתרגמים אציף? כי אמרנו, אני חוזר על זה כל פעם, עד שתקלטו את התפקיד של הפרפיקס בא. בא זה עשיית פעולה ככה שהיא תחול על כל היחידה שמקבלת את הפעולה. אם אלוהים אומר אני אשפוך עליכם, בגיסן אומר אני אציף אתכם כי אני אשפוך עליכם אור מכל הכיוונים. לא יהיה נקודה בגופכם או אצלכם שלא יהיה מואר. תרגום של השורה השנייה. אני אציף את העולם באור. כן. זה רק אומר שהמילה רכט היא לא חוק כאן, אלא היא צדק. מבחינה זאת, אני לא יודע, אני לא מתווכח כי רכט, השאלה אם המילה רכט אפשר לתרגם אותה כצדק, אולי בלה שיש לה מילון, תגיד לנו מה אומרים הלקסיקוגרפים. אני מחפשת. כי נדמה לי שרכט זה לא, אי אפשר לתרגם כצדק. למה? אם אני אומר לך דיוסטרכט, זה אתה צודק. Du bist gerecht, נכון. כן, אבל רכט, השם העצם, לא הדריבטים שלו, כן? במילון, אם נמצא שמישהו מתרגם רכט כצדק, אני לא אתווכח. אבל... אני לא רואה את זה. כן. עוד רגע, אני מחפשת. סליחה, ליאיר ולשלמה יש מילון בצד, לאנה? כן, כן. המשמעות הראשונית של המילה רכט זה גוף של חוקים. כמובן שגוף החוקים נעשה כדי להרבות צדק. אני לא רואה במילון משהו שמוסיף, אבל אני אומרת, כשאתה אומר למישהו du bist gerecht, מה אתה בעצם אומר לו? אתה צודק. אתה צודק. צודק, נכון. בלה, כשאומרים du bist gerecht, אפשר לתרגם ודאי, אתה צודק, אבל משם אי אפשר ללמוד שהמילה רכט זה צדק. אוקיי. משם gerecht כאן, זאת אומרת, אתה בצד של הצדק. סליחה, אתה בצד של החוק. הצדק לצדך, כן. אני הסתכלתי בטרנסלייט. לא, רגע, תראה, יאיר, רגע אחד, יאיר. יש לי הערה לסדר. בדרך כלל אתה מתחיל לדבר בלי להתריע בפנינו שאתה עומד לדבר. ואז אתה נכנס לתוך דברים שמדברים. אולי תגיד, אני רוצה להעיר משהו, תגיד לנו, ואז אנחנו לא נצטרך פעמיים לשמוע. כן, מה אתה אומר, יאיר? במילון, בטרנסלייט כתוב רכט ימין, זה הכל. כתוב רכט ימין, זה משהו אחר.
זה משמעות אחרת. אין פה משהו אחר. החוק הוא מהצד הטוב, הימין, אבל לא זה חיפשנו. חיפשנו... כן. יחיל, אני רואה כאן עוד משהו. הובנרכט זה be right. be right. זאת אומרת, להיות נכון, להיות בצד החוק. נכון. אוקיי. השורה השנייה, תקראי אותה, כבר תרגמת אותה ונלך הלאה. כן, und weil die Welt mit Licht begießen, nur ihr allein wird bleiben Knecht. אבל אתם בעצמכם תישארו עבדים. כן, עכשיו תשימו לב, תרגום מצוין, אבל תשימו לב, בשתי השורות הראשונות שקראנו, יש כאילו הגבלה שאור זה חוק. במידה ואנחנו מתרגמים רכט כחוק. כן? עכשיו נמשיך ונראה מה זה עושה פה בתוכחה של אלוהים. שורה רביעית. Und wird kein Tropenlicht genießen. ולא תקבלו, לא תזכו לאף טיפת אור. זה בכיוון, אבל מה זה גניסן? איך נתרגם יותר מדויק? להרוויח, לזכות, ליהנות. ליהנות. גניסן זה, אתם לא תהנו אפילו מטיפה אחת של אותו אור, של אותו חוק שאני שופך על העולם כשמש, שמאיר את העולם, שמגרש את החושך. שורה הבאה. Und Blinderheit mit Sinn und Tächter. ועיוורים עם בנים ובנות. במצב של עיוורון, עם בנים ובנות. ואת עיר ארום לויפן פרסמת. פרסמת. אתם תתרוצצו מסוממים. מסוממים או מורעלים. זאת אומרת, אלוהים דרך ביאליק בתוכחה שלו, הוא עומד להעניש את אותו עם שלא מוכן לשמוע את דבר אלוהים. תרשו לי לעשות דיגרסיה אקטואלית, או שזה יותר מדי? אוקיי. היום שמענו ברדיו, וכולם מדברים על זה, שאותם אנשים שישארו ביום ראשון מחוץ לממשלה, אותם מפלגות חרדיות ודתיות, נציגים רציניים שלהם התחילו לכנות את מרכיבי הממשלה הבאה, כולל את מי שיהיה ראש הממשלה שחובש כיפה, כינו אותם רשעים, שזכרם יימחק, שהם חייבים לזרוק את הכיפה, וכששאלו אותם, איך אתם מרשים לעצמכם לדבר בלשון כזאת על חברי כנסת, שמרכיבים ממשלה על פי כל חוקי הכנסת? הם אמרו, מכיוון שהם לא שומעים בקול אלוהים, והם אינם אנשים דתיים, כמו שאנחנו חושבים שצריך להיות, ולא אמשיך את ההגבלה. כאן בא ביאליק בשם אלוהים, ואומר לאותו עם שלא מוכן לשמוע מה המשורר אומר בשם אלוהים, אתם לא יהיה לכם חלק בעולם הזה, בעולם שיהיה מלא אור ויתנהל על פי חוק, אם אתם רוצים על פי צדק, ואתם תתרוצצו, ויש בה עונש,
על מי שלא רוצה לשמוע את דבר אלוהים מפיו של המשורר. התרוצצו ולא תהנו מן האור. זה מאוד חמור. והדבר מחמיר עוד יותר. שורה הבאה. Ahin aher for 1000 mile, זה מתייחס לארום לויפן. נכון. לפה, לשם, למרחק של 1000 מייל, מרחק גדול. כן. ובטן חלשן אשטרל. ומבקשים, מתעלפים בשביל קרן אור. כן, בטן פה, זה צריך להניח שכאן צריך לבוא גם ונבט בטן, בעתיד. ואתם תבקשו ותתעלפו מתוך זה שתבקשו, אנא, אנחנו מחפשים קרן אור. עכשיו, השאלה שלי היא, האם ההתרוצצות הזאת ב1000 מייל, כן, בפעם שעברה ניסינו לברר 1.5 1.6 מטר, האם מדובר בתוכחה הזאת, בכמעט כללה הזאת, ההתרוצצות הזאת, האם היא מוגבלת בזמן לפי הקונטקסט כאן, או שזוהי מעין נבואה לאורך זמן? מה אתם אומרים? שלמה? אני חושב שהוא מצלם מצב, והוא מדבר על מצב, ברור שאפשר להירפא מהמצב הזה, אפשר לחזור בתשובה. זה לא כתוב בטקסט, אני רק רוצה להצטמצם לטקסט. כשביאליק בשם אלוהים אומר, אתם תתרוצצו סומים כמו סומים בערובה 1000 מיילים, ותבקשו קרן אור ולא תוכלו ליהנות מהאור שאני שופך על העולם. האם אפשר לראות את זה, רגע, האם אפשר לראות את זה כדבר מוגבל בזמן, או כדבר שלא מוגבל בזמן? יאיר, מה אתה אומר? דבר שלא מוגבל בזמן. בסדר, אנא, מה אתה אומר? כשהוא אומר 1000 מייל, הוא לא מתכוון בדיוק ל1000 מייל, הוא מתכוון למרחבים עצומים, למרחבים עצומים. קיבלתי, אנא, מה את אומרת? אני רואה בדייקמן, בדיקמן. מה את רואה? סליחה, לא הבנתי. אני רואה מה קראתי דיקמן. בתרגום, כן. I said that he is using many words to describe, but I am not saying it's meaning the mice, it's like the far away, something like it's huge. נכון. אנה, רצית להגיד משהו. נראה לי. לא, אני רציתי להגיד משהו. לא, אנה, סליחה, בלה. בלה. כתבתי בלה ואמרתי, כן. לפני הבית הזה, בשורה שלא קראתי עכשיו, אלא כנראה סיימתם לקרוא בשיעור הקודם, יש שורה קצרה, אסגייט התוג. ואז זה מתחיל, איך לא זרויס אזון פונרחט, זה כמו, זה מזכיר לי את ה... יש איזה, אני לא זוכרת של איזה נביא, הנה ימים באים נאום אדוני, כאילו, הנה הולך לקרות, כאילו. כן, זאת אומרת, זה סגנון נבואי שביאליק מאמץ, והעניין הוא נבואה לאורך זמן, במקרה שאתם תמשיכו לטרוק דלתות, ולא לרצות לשמוע את כל אלוהים. עכשיו, לפני שממשיכים, כבר דיברתי על זה, אבל השאלה אם אני לא צודק, אלא אם אני מבין נכון. תראו, מבחינתי, איך שאני מבין את הדברים, בלי התייחסות של העם היהודי למסורת התיאולוגית של עצמו,
לדבר אלוהים, בלי התייחסות כזאת, אין עם. או מה שאמרנו לפני כמה פגישות, כפי ששטיינזלץ אומר, כן? בלי סידור התפילה ובלי התפילה ומהותה, אם העם היהודי מוותר על זה, אין עם יהודי. ואני חושב שאולי זה המסר של ביאליק, כן? שאם העם בראשית המאה ה-20 לא מוכן להתייחס למסורת התיאולוגית שלו, אז הוא ייגמר ולא יהיה. מה אתם אומרים על הפירוש שלי כאילו? שלמה. שלמה? אני מסתכל על הדבר הזה, ואני לא יכול להשתחרר מהקבלה של הפואמה הזאת לספר יונה. כן. יונה בא ואומר לנינווה, גם כן נשלח על ידי האלוהים, אומר לאנשים, תראו, עוד מעט נינווה מתהפכת, הם לא שומעים לו, והוא אפילו לא רוצה ללכת עוד פעם, כי הם לא שמעו לו, בכל אופן, אבל זה ברור לגמרי, מתוך קריאת הספר, שאם הם חוזרים בהם ממעשיהם הרעים, אז כל הסיפור מתהפך. ואני חושב שגם פה יש לי אותה הרגשה, אם כי אני לא יכול להוכיח אותה. טוב, לגבי מה שאתה אומר, אני רוצה להגיד שני דברים בקצרה. דבר אחד, נינווה זה לא העם היהודי, זוהי משימה של נביא יהודי אחרת לגבי העולם. הדבר השני, אני לא רוצה להקדים את המאוחר. כאן לא מדובר על חזרה בתשובה. אני רק רוצה להבין מדוע ביאליק מעמיד את העם היהודי כנענש על ידי דבר אלוהים, מכיוון שהעם לא רוצה לשמוע את המשורר שלו, שבא לדבר לא בשם עצמו, אלא בשם אלוהים. אני מבין מה שאתה רוצה להגיד, אבל אל תמהר, חכה, אנחנו עדיין באמצע. יאיר, מה אתה אומר על מה שאני ניסיתי להגיד על הזיקה הבלתי ניתנת לוויתור בין העם לאלוהים? כן. מה? כמו שהוא אמר, שאם אין דת ואם אין תפילה אז אין אלוהים, והוא אמר, ואם אין עם אז אין גם אלוהים, כי אלוהים הוא אלוהי ישראל. אולי יש אלוהים של עמים אחרים? כי השאלה פה, השאלה נופלת על העניין, נו אז מה, אם אין עם יהודי, אז אין אלוהים של התנ"ך, אולי יש עמים אחרים שיש להם את אלוהים שראוי שהוא ימלוך וייתן כיווני חיים וקיום לאנושות. הלו, ביאליק לא היה אדם דתי. מה אתה אומר? ביאליק לא היה אדם דתי. מי? ביאליק, חיים נחמן ביאליק, הוא לא היה אדם דתי. רגע, המילה אדם דתי לא ברורה לי. הוא לא היה מסורתי. הוא לא היה שומר שבת, נניח, אני חושב. אתה ממהר לקבוע דברים שהם לא כל כך נכונים. קודם כל, ביאליק, רגע, אני מגיב למה שאמרת. קודם כל, ביאליק, כשהוא עלה לארץ והתיישב בתל אביב, ביאליק נחשב לאביר ימי השבת בתל אביב. הוא קבע שבשבת יש דברים מסוימים מיוחדים לאור המסורת היהודית. כשאתה אומר שהוא לא שמר שבת, תראה, השאלה פה היא אחרת.
אתה טוען שביאליק לא היה אדם דתי, זה לא אומר לי כלום, כי אני יכול להגיד לך למול זה, שביאליק למד בישיבת וולוז'ין, והיה תלמיד חכם, וידע מה זה יהדות, וידע מה הכוונה בתנ"ך כשאלוהים מדבר אל עמו. בסדר, ביאליק לא היה מש"ס, ביאליק לא היה מיהדות התורה, אז מה? אז זה אומר שביאליק לא הבין את העניין של הזיקה שיש בין אלוהים לעם היהודי. הוא חשש מהתבוללות, ויותר מזה הוא חשש משואה שתקרה לעם היהודי. בתשובה שאתה אומר עכשיו, אני מקבל אותה, אבל אני טוען, אתה מסביר את ההכרח של הזיקה בין העם היהודי לאלוהים, אתה מסביר את זה מתוך דבר נגטיבי. אתה אומר, בגלל שיש חשש להתבוללות, אז הווה אנחנו נבנה זיקה עם אלוהים. אבל אני שואל על זיקה פוזיטיבית, זאת אומרת, האם למהות של הזיקה בין העם היהודי לאלוהים יש צד חיוני, לא קצת של פחד של היעלמות. כן, אני רואה לדבר על טקסט פולנית קצת. בשבילי זה ביאליק יודעת מאוד הרבה מנטליטט אנשים. How to say they will stop to thinking, they will stop and they start to thinking, because for example it's some phrase I will translate from Polish to English. It's his writing, and in the hell your how to say, Bella, how you say this is גרון? that should to be little bit longer, that and black, and you will start to cry and asking of the little bit drag of the water. So he's showing macabrical atmosphere. The people will be in such a position, they will be like in what we can say in the horror. It's like horror. We can see by the words of the Bialik, the people have to start to thinking a little bit more. So in my opinion, the Bialik was very good psychoanalytic, also to know the people, to know how to explain what he want to say, because he was really described so wow, that you are really in shock that you can be in such a position dramatic like in Gehenna, for example. אנה, אני חושב שאני מבין מה שאת אומרת, ואני אגיד את זה במילים שלי, את תגידי אם אני הבנתי מה שאת אומרת. את אומרת ככה. כן. ואחר כך אני אגיד מה אני אומר. את אומרת, ביאליק הוא אדם שיודע את נפש האדם. כן. ביאליק יודע פסיכולוגיה, הוא פסיכולוג טוב, והוא יודע את נפש האדם היהודי. כן. ולכן ביאליק אומר, אם אתם רוצים שיהיה לכם בחיים שלכם קצת אור, אור אלוהי, אור טוב, אור פוזיטיבי, כן. אז אתם צריכים להבין שאתם צריכים לשמוע לכל אלוהים. אם לא, אז אתם תחיו תמיד כמו עיוורים ובחושך. נכון. עכשיו אני אומר, ביאליק אולי צודק, אבל העם לא מבין אותו. ביאליק יותר מדי אינטליגנטי, יותר מדי, איך להגיד,
הוא יותר מדי sophisticated, הוא יודע לחשוב יותר מדי, כאשר העם לא מסוגל להגיע לרמה השכלית והרגשית של המשורר. בלה, מה את אומרת? השאלה היא האמת היא, אני לא יודעת מה להגיד, כאילו, אתה מנסה לקחת את זה לכיוון הדתי, כאילו, שביאליק בעצם אומר, אם אתם לא מקבלים את אלוהים, אז אין לכם... בלה, את מעליבה אותי. מה? אני לא מנסה לקחת את זה לתחום הדתי. אני לא יודע מה... סליחה. אני לא יודע מה... לא, אבל אתה מזכיר כל הזמן את שטיינזלץ ואת הספר על הסידור והתפילה. שם אנחנו נמצאים מבחינת הוכחת היהדות שלנו, אני כבר אמרתי את דעתי על העניין הזה. אני זוכר, כן. ותראה, יש משהו שאי אפשר להתכחש אליו, וזה שהיהדות החזיקה מעמד בגולה במשך אלפי שנים בזכות הדת. מי שלא נשאר בדת לא שרד כיהודי. בלה, סליחה, אולי את יכולה לשנות את המילה דת, אולי תגידי משהו אחר. בזכות מה החזיקה היהדות? כי הדת זה מילה מכובסת שלא אומרת כלום. אם אני אומר... לגמרי, בזכות האמונה הדתית העמוקה ושמירת המצוות. האם את מרשה לי להגיד שאם אני אגיד בשמך שהיהדות החזיקה בגולה מעמד בזכות זה שהיא חיה חיים שראו במשהו שמעבר לה, כן? משהו שהם קראו אלוהים, כוח מנחה אותם בחיים. זה לא יהיה נכון להגיד? זה נכון, אבל זה פוליטיקלי קורקט של דת ושמירת מצוות ומסורת, שאגב למילה מסורת יש לי המון המון כבוד. אני לא חוסר כבוד לדברים האחרים, אני לא רואה למה צריך לייפות את המילים דת ואמונה ושמירת מצוות, זה נראה לי לגמרי לגיטימי, ואתה רוצה להגיד רוחניות, משהו שמעבר לתלאות של היום-יום, נכון, דת מכילה את הדברים האלה, בהחלט. אני לא רואה בזה משהו לא ראוי להיאמר. כן. ואני בטוחה שהיו במהלך אלפי שנות הגלות אנשים שזה לא התאים להם, ונישואי תערובת וכאלה שלא שרדו בתוך העם היהודי. השאלה היא אם כיום, במיוחד במדינת ישראל, אני חייתי גם שנים בארצות הברית, ואני יודעת כמה המסגרת היהודית הדתית חשובה שם, כדי לשמור על אנשים בתוך המסגרת היהודית, בתוך החיים. זה משהו אחר, אנחנו מדברים על הארץ. אני מדברת היום על ישראל, שיש בה מספר גדול אנשים חילוניים, שלא רואים בעצמם יהודים פחות טובים, ולצערנו הגדול גם כל מה שהזכרת קודם, למשל, ההתקפה על בנט ועל שאר חברי מפלגת ימינה, שמנסה לעשות להם דה-יהודיזציה, כאילו הם לא יהודים בגלל שהם עושים ממשלה עם יאיר לפיד, וזה באמת, עכשיו, זה לא רק מה שהם עושים היום, אלא ההסנאה וההרחקה של יהדות ודת מאנשים כמוני, מאנשים חילוניים, זה פשע לא פחות בעיניי, מה שהם מבצעים כאן כבר עשרות רבות של שנים בארץ. ומצד שני, אני חושבת שיש לנו ערכים חילוניים, אזרחיים, יהודיים, חשובים מאוד, שאני רואה את עצמי חלק מהם, והם חלק ממני,
ולא פחות יהודייה מכל הנושאי תפילה למרומים. שממלאים את העגלה. רגע. שלמה, מה אתה אומר? אני אומר, אני ממשיך את מה שאמרה בלה, שממלאים את העגלה. היא לא כל כך ריקה. כן. אני לא מרגישה שהעגלה שלי ריקה. בסדר גמור. סליחה, רציתי גם להעיר, אפשר? כן. כן. מה שאמרנו קודם, אמרו כשם שהיהודים שמרו על השבת, כך השבת שמרה על ישראל. כן, זה המשפט. עכשיו רציתי גם להעיר לגבי זה שמה ששמר על העם היהודי זה לא רק המסורת אלא גם האנטישמיות, שהכריחה אותם להתאחד ולהיות ביחד. השונות, להצטגר, כן. לגבי ההתפרצות של הדתיים, של המפלגות החרדיות, ראיתי גם היום בטלוויזיה את, יכולים לו, ראש ועדת הכספים שעשה קריאה. גפני. הוא קרא את החולצה שלו, הוא עשה קריאה. באמת? זה לא ידעתי. כן, בטלוויזיה, לעומת, בטלוויזיה הוא לקח ובין את זה, וקרא את החולצה שלו לעיני כולם. מי זה היה? יאיר, מי זה היה? זה היה, איך קוראים לו, ראש ועדת הכספים? גפני עשה את זה. רגע, אם הוא עשה את זה, אני מגייס אותו ישר להבימה, כשחקן ממדרגה ראשונה. טוב, נעזוב את זה. אני לא רוצה להיות נביאה, אבל זה הזמנה לרצח הבא. ודאי, זה לא רק את אומרת, זה אומרים הרבה אנשים. גם ראש השבת. סליחה, בלה, if I understood you well, you was talking about the Hiluni, about the like people's, like. So, of course, that should be, and I don't want to say, but I just want, if I know well, correct me if I am saying bad, but even it's the Hiluni, Jewish, the Yehudi, but they know very well the tradition, they know good the background, because even I talk with many Hiluni in Israel people, because I have my friends in family, my ex-family of my ex-husband, so, but always they know it, everything about how should to be, how was, how it is, the tradition. Because the Hiluni in Poland, if you find, the people there are ignorant. For example, it's more easy to find the ignorant. They don't know how to, do it. Nothing with the religion, completely nothing. אנה, לזה לא קוראים חילוני בפולנד, קוראים עם הארץ. אנחנו חייבים לחזור לטקסט. אפשר עוד להמשיך ולדבר. Just wanted to understand everything. Yes, yeah. I wanted to understand Bella, correct, to be sure. What I'm saying is that you're correct, because even when I'm a Chiloni, I know, I mean, not as much as an Orthodox Jew, but I know enough about Judaism and the tradition and the halachot. Because some I learned in school and some I'm exposed through the media and through my neighbors. Of course. And this is part of life here, but I don't need to be religious to consider myself Jew. This is what I'm saying. Nahum, better. I met people like that and like that. It's normal, but as you said, okay, now I understood well. I agree. Good. סליחה, אני כאן ראיתי עכשיו, כתוב שביאליק, על אף שהיה חילוני בכל מהותו, הקפיד שלא לחלל שבת בפרהסיה. זה מה שכתבו עליו. נכון. זאת אומרת, היה לו כבוד גם לשבת וגם לשומרי שבת. נכון, היה לו כבוד. תראו, אם לסכם בלי שמיצינו את הנושא, כי הוא נושא מאוד רחב, ואני מרגיש שאפשר על זה להגיד דברים חשובים הלאה, אבל אנחנו הרי קוראים טקסט. אני רק רוצה לבקש דבר אחד, כי בזכות שלי להגיד את המילה האחרונה בעניין הזה, תקראו את הספר של אברהם יהושע אשל שבת. אברהם יהושע אשל כתב ספר מדהים על השבת,
איפשהו מסביר את התפיסה ביהדות של מימד הזמן, ואת המקום של השבת בתרבות היהודית. בלה, בואי נמשיך. כן, אני רק רושמת לי את ההמלצה על הספר. אוקיי. זה נקרא שבת, אברהם יהושע אשל בעברית, כן? כן, כן. בסדר. ותקראו את זה עם עיפרון ביד. תקנו את העותק שתוכלו לסמן לכם. יש שם דברים בלתי רגילים. כן. אוקיי. אז קראתי את השורה האחרונה, אונבטן, חלשן, אשטרל, מתחננים ומתעלפים לקרן אור. לא, רגע, כן, אבל אונבט בטן. פה אוקיי, כן, כן. פה על עזר לעתיד. ואתם תבקשו, הלאה. נור אייך בגגנט הגלכתר, אבל אתם... לא, אייך זה לא אתם, אתכם. אתכם יפגוש צחוק. גדול. יתקל בכם צחוק, והוהין ירקומת הוט עיר פרזמת. להיכן שתגיעו, תגלו שאיחרתם. איחרתם את המועד. איחרתם את כן. זה סיום הבית. זה סיום הבית. טוב, תמשיכי עוד בית. Ich schließ euch eures Leben Macht und Yomim Fried will ich zergeben. Nur ich allein will sein Verschmacht und euer Qual will ich betrieben. עד פה זה בעצם ניסוח אחר של אותו דבר. שורה ראשונה. Ich schließ euch eures Leben Macht. לא ברור לי הקריאה, או שאני לא מבין את המשפט. Ich schließ euch. אויף, עם פי בסוף. Ich schließ euch. אויף schließen. כן. eures Leben Macht. זה שוחט או יש עוד? לא, זה, Macht זה המילה האחרונה בשורה. אז תגמרי את השורה. Ich schließ euch eures Leben Macht. זה השורה. eures Leben, בין לבן למחט יש פיסוק? פסיק, כן. מחט. וגם אחרי מחט יש גם פסיק. אוקיי, ננסה לתרגם. הפועל הוא, בלה. אויף שליסן. אויף שליסן. עכשיו, שליסן זה לנעול. אויף שליסן זה עוד יותר לנעול. להפך, לפתוח. אוקיי. כמו מח אויף. אני פותח דברים שהיו נעולים קודם. שליס אויף. פותח מה שהיה נעול. אני פותח, אני משחרר מהנעילה אוצרות של חיים. כן. מחט זה כוח, שלטון. כוח, עוצמה. עוצמה, כן. שורה הבאה. Und Yomim Fried will ich zergeben. כתוב צגיבן או צגבן? צגיבן. אוקיי. will ich zergeben. כן. וימים... רגע, כתוב יומים או ימים? כתוב ימים, כמו בעברית. לא יומים, כן? זה ימים? נו, אם אין וו, אז זה ימים, כן, ימים. לא, אבל אם יש שם קמץ, אם יש קמץ ביוד, אז זה יומים, לא? אין קמץ, אבל אנחנו אומרים ימים, אז מן הסתם יש שם קמץ, לא? בסדר, יש. איך תתרגמי? וימים של שמחה, אני אחלק, אתן אחלק. נכון. אחלק לכל עבר, צא. אוקיי. נור ich allein wird sein verschmacht. לא, קראת, אחרי נור לא קראת נכון. נור עיר allein. עיר, לא איך. נור עיר allein
ואת זין פרשמחת, אבל אתם בעצמכם, מה זה פרשמחת? מי יכול לעזור? אולי סגור. איך אתה אומר? לא, זה פרמחת. סגור. לא, זה פרמחת. פה כתוב פרשמחת, זה משהו אחר. אני בודקת. כן, תבדקו אלה שיש להם מילון. תבדקו אפילו בלי הפרפיקס, אם אין פרשמחת, תבדקו שמח. אצלי כתוב שזה מכה. באיזה ערך אתה בודק? כתבתי שמחת. הוא כותב מכה. מכה. כן. זה לא בדיוק, אבל עוד מעט נסביר. זה כל התרגום? כן, זה כל התרגום. אצל מי, באיזה מילון בדקת? זה באפליקציה שנקראת תרגום, בגוגל. בגוגל, טוב, גוגל זה לא... מתעלף? מתעלף. יפה, זה יותר בכיוון, כן? אוקיי. מצאת את זה בפרשמחת או בשמח? פרשמחת. פרשמחת. באיזה מילון את בדקת? המילון של מדם, אוקיי. של ניבורסקי, זה בעצם די בנוי על ויינרייך. כן, אז המילה פרשמחת, כן, היא נובעת מהפועל פרשמחן. שמח זה מצב של אילפון, של חוסר כוח, של חולשה. פרשמחת, זאת אומרת, תהיו במצב של אילפון או של חוסר. הלאה, בלה. אונאייר קבל ול איך בטריבן. כן. ואת הזרם, קבל לא, זרם? לא מעיין? זאת אומרת, מקור חוסר הכוח שלכם, מקור הכוח שהוא מאוד נמוך ומקולקל, וליך בטריבן. וליך בטריבן, לגרש? לא, זה טרייבן, טרייבן ביידיש. אוקיי. בטריבן הייתה לנו המילה הזאת קודם, אני אצער, אגרום לו צער. כן, אני רואה בטריבן, טראבל, כן, טורמנט, כן. אל תשכחו שאנחנו מדברים פה על תוכחה, על עונש שאלוהים משית על העם שלא רוצה לשמוע את דברו. שורה הבאה. ונטרוקנה מצזין ונטכטר ויבש. טרוקנה, העין זה סימן של רבים. ויבשים. כן. עם בנים ובנות. נכון. ותאיר אין פרמדה טירן קלפן. אתם תדפקו על דלתות זרות. דלתות זרות, טרוקנה, זאת אומרת, מלאי צמא, כן, תהיו מיובשים. שורה הבאה. בלה, טירן. טירן דלתות, טיר, דלת, דור. דלת. דורס, כן. ותאיר אין פרנדה טירן קלפן, אתם תדפקו על דלתות, תדפקו כאילו לבקש נדבה, לבקש... נכון, מכיוון שאתם תרוצצו, כן, מיילים, כן, ולא יהיה לכם מקום מנוחה. כן. כן. להמשיך לקרוא? כן. Mit den Punim zu der Erde zu fallen und über fremde Qualen knien und durstig euer Hals ausziehen und beten chalischen Atropen. Nur euch... עד פה, עכשיו הוא מסביר למה הוא אמר טרוקן. כשקראת את השורה הראשונה, יש מילה אחת
שצריך לקרוא יותר נכון. תקראי את השורה ואני אגיד. צופלן. נכון, תפס. כן. מתפונים zu der Erd zufallen. מתפונים, כן? zu der Erd zufallen. ליפול, מה שנקרא, על הפנים. ועם הפנים אתם על תיפלו האדמה. על האדמה, עם הפנים אל האדמה, זאת אומרת, תתמוטטו, כן? כן. Und über fremde Qualen knien. ואתם תכרעו ברך על יד מעיינות. על גבי, כן, מעיינות זרים. רבותיי, זוהי פואמה, אבל יש בה מין מטאפורה, כל הפואמה היא מטאפורה. ברגע שהמקור של כוחם יבש, הם ילכו לחפש קצת מים, קצת כוח למקורות זרים, כן? מקור הכוונה כבל, מעיין. אני דיברנו, כן. כן, זה מה שאת אמרת קודם, אנה, כן. כן. עכשיו... מה אמרה קודם? תזכירי. היא דיברה על זה שמותחים את הצוואר, את האונדורשטיק, איירהלס, אויסציין. נכון. אתם תמתחו את הגרון שלכם, צמאים. נכון. ונבטן חלשן אטרופן, ותתחננו, תתעלפו טיפה של מים, טיפות מים. עכשיו, שוב אני אומר, מכיוון שהפואמה הזאת כתובה בלשון מטאפורית, לדעתי, לא מדובר על זה שבאמת לא יהיה להם טיפת מים. הם יגורו בניו יורק ובניו ג'רסי, והתחתנו, זה אני ככה מבין, והתחתנו עם לא יהודים ולא לא ילכו יותר לפגישות או לבתי ספר יהודיים או לבתי כנסת, והם יחפשו טיפה במקורות אחרים, כן? ואני לא יכול להשתחרר, זה עניין אישי שלי. אותה קרובה שאת שמה אני לא אומר, שאמרה, מה יהדות, אני אשת העולם הגדול. לשם מכוונת הפואמה. שורה הבאה. Nur euch begegnet a Gelächter, für euch verschlossen alle Qualen. אבל בשבילכם, לכם מחכה צחוק, אתם תתקלו בצחוק. כן, אתכם פוגש צחוק. צחוק. für euch verloschen alle Qualen. verschlossen, כן. בשבילכם נעולים, סגורים, כל המעיינות, כל המקורות. תראו, על השורה הזאת, אני מצטער שאני מכניס את הפירושים שלי, אבל או שהם לגיטימיים או שלא, אפשר להתווכח. כאשר ביאליק אומר בשם אלוהים, אבל אומר את זה ביאליק כי ככה הוא רואה את העתיד של העם היהודי. הוא אומר, אם המקור של יהדותכם יבש, ואין לכם יותר גישה אליו, ואתם בכל זאת מחפשים השראה לרוחכם, שהרי אתם בני אדם ויש לכם צרכים נפשיים, ואתם הולכים לחפש את זה למקורות ידע או מקורות דעת או מקורות זהות אחרים, לא של יהדותכם, אז אותם מקורות, אומר אלוהים, או אומר אני בשם אלוהים, יהיו סגורים בפניכם. וכאן בעצם מה שביאליק אומר, מי שלא שואף כוח נפשי ורוחני ממקור מחשבתו שמשם הוא בא, והוא הולך להתחזק
למקורות זרים, לא מההיסטוריה התרבותית שלו, הם יישארו בשבילו מעולים. זה מה שביאליק אומר, שורה הבאה. לדעתי. זה כבר בית אחר. אוקיי, שלמה, בבקשה. החשיק ארופ המילדן גייץ was frischt wie Teu von Gas und Weiz. Ein neues Weg und neue Himmeln, nur ich hat trocken sein wie Streu. Und nicht auf euch wird fallen Teu. Ihr wird eibig fallen Schimmeln. Und ob sie ist noch von früher geblieben, ein Funk von Geist, Gefühl und Glauben. Weil ich das ein Zickweis erfreuen und euer Herz wird bleiben leer und Tam und Reach und Leib und Leben. עד פה. מה זה, לא הערת לי שום הערה, אתה רוצה להגיד לי שקראתי בסדר? לא, אבל... רק קפצת שורה שלמה, הכל בסדר. לא, רציתי שתקרא ברצף כדי שתתקן את עצמך, ואם לא, אנחנו תמיד כשחוזרים מתקנים. אוקיי. שורה ראשונה, תקרא... But Shlomo, your accent, Slicha, Professor, Shlomo, from where you have the accent? Because I started to have your accent. כן, זה היידיש שהוא שמע בבית. שלמה, מה שאתה קראת עכשיו, לפני שאנחנו מתרגמים ומתקנים את הקריאה, אני הבנתי, אז זה אומר שקראת די בסדר, אחרת לא הייתי מבין. אבל מה שאתה קראת עכשיו, עוד יותר חמור בפיו של ביאליק ושם אלוהים, זה החמרת התוכחה. ביאליק עוד לא גמר לשפוך על העם היהודי את התוכחה של אלוהים. שורה ראשונה, תקרא ביידיש. החשיק ארופ המילדן גייץ. כתוב גייסט? גייסט. אוקיי, תרגום. אני שולח מעלה. למה מעלה? החשיק ארופ. ארופ זה מעלה, הרויף זה מעלה. אני שולח מטה. כן. פילדן גייץ. המילדן גייסט. המילדן גייץ, נכון. המילדן גייץ. אני לא יודע מה זה. מי יכול לעזור גייסט? אני חושב שגייסט זה הדין כזה. הדין. לא. מין משב רוח הדין. מילד זה הדין, מה זה גייסט? רוח. רוח. לא, סליחה. אני אמרתי מילד. רוח במובן של ספיריט, לא וינט. במובן של ספיריט. אומר ביאליק, החשיק ארופ, אני שולח כלפי מטה, זה כמו כשהוא התחיל לפני 2-3 בתים, אני מוריד, כן? שמש, אור, אני שולח כלפי מטה, הגייסט, רוח ספיריט, המילדן גייסט, רוח מתונה, מילד זה מתון. שורה שנייה, שלמה. Hat frischt wie Teu von Gott und
und weist. מה המילה הראשונה שקראת? וט. ווס. ווט. לא, לא, אתה לא קורא את המילה הנכונה. מה כתוב במילה הראשונה? ווט. לא, לא כתוב ווט. ווס. ווס זה סמך. ווס סמך. עכשיו תקרא את כל השורה עוד פעם. ווס פרישט ביטוי von Gott und weist. תרגום. אבל לפני שאתה מתרגם, במילה ווס, למה הוא מתכוון? אני חושב שזה אשר. כן, אבל משהו אשר, אבל מה זה המשהו הזה? זה השד שהוא שולח מטה. מה הוא שולח מטה? את השד הזה של השורה הראשונה. איזה שד? המילדנגייסט. ספיריט, רוח ספיריטואלית, לא שד. נכון שגייסט אפשר לתרגם כשד, אבל לא פה. המילה גייסט זה עוצמה רוחנית. כן? אז אני שולח כלפי מטה רוח נפשית מתונה, ווס אשר, תתרגם הלאה. פרישט ויטוי. פרישט זה מרעננת, אני חושב. נכון, רוח רוחנית שמרענן ויטוי. טוי. מי יכול לעזוב? אולי זה טל. כמו טל. טל. כמו טל, כן? טל בבוקר. אז אני שומע... רעננת כמו טל von Gott und weist. כמו טל מ... לא כתוב וייסט. כתוב וייסט. יש זין וייסט? כן, וייסט. מראה, כאילו מראה. אוקיי, אז אני שולח רוח רוחנית, כוח רוחני מתון, אשר מרענן כמו טל. מאלוהים. כן, זו הרוח שמרעננת זה כמו, באה מאלוהים, unweist. והיא מראה. שורה הבאה. עניים וג שוניה היפלן. לא, עניים וג שו... ניה? הימלך. הימלן. ניה הימלן. תרגום. דרך חדשה לרקיעים חדשים. שורה הבאה. נוריך לא כתוב איך, לא כתוב איך. נורעיר, סליחה, נורעיר וטרוקן זין ושטרוי, אך אתם תהיו... לא, אתה לא יכול לתרגם לפני שאנחנו קוראים נכון את השורה. נורעיר וט, מה כתוב אחרי וט? טרוקן. וו ביידיש זה תמיד הוא, ולא או כמו בעברית. נכון. אני חוזר את זה שוב ושוב, עד שזה יקלט. נורעיר וטרוקן זין, אך אתם תהיו יבשים. נכון. ושטרוי כמו קש. שורה הבאה. ונית אויף אייך ותפולן טוי. לא כתוב פולן. פלן. כן. ונית אויף אייך, ואף אחד מכם... לא כתוב אף אחד, כתוב ונית, ולא אויף אייך עליכם, ולא עליכם, ותפלן טוי. ייפול טל. עכשיו תשימו לב, אלוהים
ביאליק בשמו של אלוהים מתחיל בצורה אידילית. אלוהים יביא טל שירענן כל מי שהטל ייגע בו, ואז באה זפתא איומה. אלוהים אומר לאותו עם שלא רוצה לשמוע את דברו, נורני תופעייך, אבל לא עליכם ליפול הטל, כי זה עדיין המשך של התוכחה. שורה הבאה. אגב, השיעור נגמר. השיעור נגמר, אז טוב שאתם אומרים. כן, יש לנו אצלי עוד דקה, אז נזכור, מישהו יסמן לעצמו לפעם הבאה, אנחנו צריכים לחתור לסיים את הפואמה, אבל אנחנו רואים שזוהי פואמה קשה מאוד. For you, what should be for me? If it's קשה for כן, היא קשה פעמיים. היא קשה בגלל התוכן, והיא קשה בשביל אנה, והיא קשה בשבילנו שאנחנו רוצים כבר לדעת מה הוא עשה. אז היום זה יום רביעי. אני מודה לכם על הסבלנות. אנחנו מודים לך. ביום שני הבא, שלמה, אתה ב17:45 מסתכל איפה הכפתור של ההקלטה, ואחר כך קשקש. להתראות ותודה. רגע, שלמה, אני רוצה לשאול אותך עוד משהו, שלמה. כן. לגבי התשלום, אני לא מצליחה, הפייבוקס, אני יכולה להעביר תשלום רק למי שנמצא בין אנשי הקשר, והקבוצה שפתחת בוואטסאפ היא לא נחשבת לאיש קשר. אולי יש עוד משהו אחר שאני אני לא כל כך מתמצא. שלחי לי את הכסף אליי. זה הכי פשוט. הכי פשוט. כן. שלמה יעביר את זה ואני אעביר את זה לפייבוקס. ואני אעשה אותו דבר עם אנה, אבל כשהיא תשלח לי, אנה, בבקשה את הטלפון שלך, אני רוצה לדבר איתך איך לעשות את זה, בסדר? בסדר גמור, בסדר גמור. לי הרבה יותר קל לעשות העברה ישירה. יופי, אז להתראות. יאיר, תעביר אותו דבר, תעביר את הכסף. ובלה, אני מתנצל שלא חזרתי אלייך הבוקר כמובטח. בסדר, לא קרה שום דבר, אני לא בורחת. לא קרה, אני פשוט לא עמדתי בדיבורים, זה מה שקרה. בסדר, אני בטוחה שיש לך פשעים יותר גדולים, כמו שלי יש, כן. No, the problem is only that you have the pay box, I don't have in Poland, maybe if it's here, but not bank will send, even I will do it. אנה, תשלחי לאימייל את הטלפון. בסדר גמור. אנחנו נדבר בטלפון ונסדר את הדברים. תודה רבה. ביי ביי. תודה רבה.